שלום לכולם. היום אנחנו ננקה בעזרת השם את האקווריום בעזרת האקדח שהזמנתי מאלי אקספרס. הוא הגיע עם כמה חלקים, לדעתי הכי רלוונטי זה האקדח עצמו והמעריך. זה בעצם שואב לנו את הרפש. בואו נצא לדרך. אוקיי, זה האקווריום שלנו. שימו לב לכמות הרפש שהצטברה כאן. בכל ניקיון אנחנו גם נחליף את הפילטר, את המסנן, את הפרלון שנמצא כאן. נוריד את המים בעזרת שואב הרפש, שהוא גם שואב לנו את המים, ונשים מים חדשים. עכשיו הפסקתי את פעולת המשאבה. אפשר לראות שהמים פה לאט לאט מתחילים להיעצר. ומיד ניגש להחלפת הפרלון. אני משתמש בפרלון הזה, חותך לפי מידה, ואז חותך פה באמצע. ואת זה מכניס פנימה, לתוך תא הפילטר. ככה זה נראה. איך שאני נועץ את האקדח, בעצם שואב לי את כל הרפש. ואז אני יכול פשוט לטטות. להפעיל את הזרימה. פשוט שואב הכל. זה חוסך לי את כל עניין הדליים, זה חוסך לי את כל עניין הבעיה הזאת של להפסיק, להמשיך. מכאן הכל טס ישר לביוב. וגם את הדקורציות ככה אני מנקה. פשוט מנער את העלים ושואב את כל הרפש. זה אקווריום של 200 ליטר. אפשר לעבור על המשטח. טוב, בינתיים אפשר לנקות את פנים השמשה, ואחר כך עם איזה נוזל כחול כזה של החלונות את חוץ השמשה, כי זה לוקח הרבה זמן. זה אקווריום של 200 ליטר, אפילו אחרי שעברתי פה על כל הרצפה ייקח זמן עד שנוריד לפחות חצי מהמים. אוקיי, לדעתי הגענו כאן ל-70%, מספיק אגרסיבי. עכשיו נתחיל למלא את המים. ממלאים את האקווריום בקצב איטי, שלא יהיה הפרשי טמפרטורה קיצוניים. כל החלפה אני משתדל לשים בקטריה, פקק אחד פנימי של זה, ואנטי-כלור, זה מאוד מרוכז. עכשיו מיליתי בערך 70-80 ליטר, אז זה כמעט חצי פקק, כי זה פקק אחד 200 ליטר, מה שכתוב פה. אז אני אתן איזה חצי פקק ככה.
נראה לכם איך יצא. והנה אחרי, המים הרבה יותר צלולים. תענוג.